עזרה? מה אתה עושה פה? שלמה! איפה? מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? דפקו לי 30 יום בארקנסו. גם לך? תגיד לי, ראית גזלן? נגמרו לי הסיגרים. שומע אחד שם. יושבת לידך? אני מחכה למישהו. אני רק רוצה להגיד לך משהו, אפשר? לא. איך קוראים לך? גלית. ולך? גידי. אני ממש לא טוב בדברים כאלה. זאת אומרת, להתחיל, אני ממש לא טוב במצבים כאלה. את יודעת מה? תעזבי, זה לא היה רעיון טוב. אני מצטער, באמת. זה בסדר. לא, לא, את... אני מפריע לך. תעזבי, באמת. זה בסדר. באמת? לא, כי אני פשוט נהיה עצבני במצבים כאלה, ושאני נהיה עצבני, אני פשוט לא יודע מה אני אומר. תעזבי. אתה יותר מדי ביישן. באמת? אני יודע. אני יודע. אני פשוט לא טוב במצבים כאלה. אני אומר לעצמי כל הזמן... גלית, נכון? אני פשוט ישבתי שם ו... את רוצה לשכב? לשתות? את רוצה לשתות? וואו, אני לא מאמין שאמרתי את זה. את רוצה לשתות? תודה, כן. וואו, אני פשוט לא טוב במצבים כאלה. את רואה, אני פשוט נכנס ללחץ ו... אתה תמיד ככה מתחיל עם בחורות? משחק את הביישן? לא, באמת, זה... אני... זה פעם ראשונה, אני נורא בלחץ במצבים כאלה. אני אפילו לא יודע למה יצאתי היום. את יוצאת הרבה עם מיני? פאבים? לפאבים. את יוצאת הרבה לפאבים? זאת אומרת, לבד. את יוצאת לפאבים לבד הרבה? זאת הפעם הראשונה שלי. באמת? גם שלי. פעם ראשונה. פעם ראשונה שאני אצא לבד, ופעם ראשונה שאני ככה... מה את עושה? אני שיננית. באמת? שיננית זה מקצוע נורא נורא סקסי. מעניין. נורא, נורא, נורא מעניין. את שוכבת עם הרבה קליינט? את מטפלת בהרבה קליינטים? זאת אומרת, יש לכם הרבה קליינטים במיטה? במרפאה? זאת אומרת, את מטפלת במרפאה, נכון? מה? שום דבר. זה ממש לא לעניין. זה ממש לא לעניין. אני יושב עליך פה, את מחכה למישהו, אני בלחץ, אני לא יודע מה אני מדבר, אני מביך אותך, זה ממש לא לעניין. בואי נגיד שלא התראינו. להתראות, ביי. אני לא מחכה לאף אחד. באמת? תגידי, אז למה שלא נלך לאיזשהו מקום, אני לא יודע, לאיזשהו מקום שקט, ונלך אליי, ונשתה קפה? ואת רוצה ללכת לבד? אתה גר רחוק? לא, ממש לא רחוק. אני ממש גר פה מאחורי הפינה ויש קפה ושום דבר. פשוט נבוא אליי ונשכב ונדבר. וואו. נבוא אליי ונדבר. מה את אומרת? בסדר. סליחה, אפשר לקבל קונדום? חשבון? אני מצטערת, אני קצת מיוחמת. מבולבלת. אתה גומר בחוץ? אתה חונה בחוץ? זאת אומרת, יש לך אוטו? שזה מעביר?
סליחה, סממית? את סממית אלכסנדרומי, לא? סליחה, את לא סממית אלכסנדרומי המבקרת? כן. זו את שכתבת על הספר סימנים ראשונים של תחב, שזה ערימה של חרה מעורבבת בעצמות של דגים מסריחים? כן. את יודעת כמה זמן לקח לי לכתוב את הספר הזה? אני יודעת, בגלל זה נתתי לו את הכבוד. כבוד? הרמה שלך על זה כבוד. לא, הרמה שלך זה לא כבוד. הרמה שלך אני כותבת על כל דבר. את יודעת כמה תעודות אני כתבתי עד שיצא לי הספר? אל תתחיל להתבחן, טוב? בכל זאת יכולתי לכתוב שאתה זקן מדי, שאתה פגר מהלך ושצריך לנתק אותך מהמכשירים. טוב, תשמעי. זה לא אכפת לי שאת כותבת על העירה. זה אפילו לגיטימי. אבל על האימה של חרה? אוקיי, אז לא חרה. אולי זה באמת קצת מוזם. מה דעתך על יריקה? מה? אתה יודע. כס רבק ארס, כס רב רבק, כס רבק, פי כס אמק, פי כס אמק ארס, כס אמ רבק, רבק ארס, כס אמ אמק, כס אמ אמק ארס, נעל דינו ארס, נעל רבק. כס אמ אמק ארס ימניק, פי כס אמק רבק ארס. שלום. דוב הלב. מה שלומך? תודה. שב. תודה. אתה רוצה קפה? כן. אספרסו? יש. איזה שאלה. דן אספרסו, אתה רוצה עוגה? וואה. מה שתרצה? חופשי, למה לא? מרן ניגוזים או שוקולד? שוקולד. דן, ועוגת שוקולד עם גלידה וקצפת. סחטן. דובל, אני חייב להגיד לך שאתה עובד נפלא. באמת, אני לא אוהב את כל הסצנות אותו דבר, אבל הפאוזה הזאת שאתה לוקח אחרי הסצנה עם ה... אחרי היציאה של המשרתת. גם זה היה נפלא, אבל הפאוזה שאתה לקחת אחרי הציטוט של השיר של היינה. כן. זאת עדינות הבחנה. אני בכוונה אומר עדינות ולא דקות הבחנה, כי את זה יש רק למוזיקאים גדולים. באמת, לנגנים כמו קסלס. אני לא מכיר אותו עד כדי כך, אבל... לא חשוב, אני ממש התרשמתי. תודה. טעים. שלא תחשוב שאני דוחק בך או משהו, אבל זה ביקור נמצאים או...? לא, רק חשבתי לעבור לבדוק אם הצ'ק כבר מוכן. מה מוכן? הצ'ק. הצ'ק. סליחה, לא שמעתי. הצ'ק. צ'ק. צ'ק. קצת נבוך עכשיו, אני לא בטוח שאני מבין למה... מה? גם אני עכשיו קצת נבוך. מה אתה לא מבין? את הדיקציה שלי או את הבקשה? בלי לפגוע את הדיקציה. צ'ק. זה מה שחשבתי ששמעתי. מה זה? עמך. אני לא יודע למה אתה מתכוון. אף פעם לא שמעת תשלום שכר על עבודה? שכר אומנים, אני יודע. לא. אז איך... איך מה? איך אתה עובד? אני? רגיל? קלאסי. לא שמעת על... לא. אבל אתה יודע, אולי נתקשר לאיגוד המפיקים, אולי הם שמעו על זה משהו. הלו? איגוד? ברטה?
תראי, יושב מולי שחקן. את שומעת פעם על צ'ק? צ'ק. אהה. כן. גם אני. כן. אוקיי. להתראות. תראה, גם שם לא שמעו על זה כלום. תחזור לי עוד פעם, מה זה? זה כסף שמשלמים לשחקנים. בארץ? כן. אני חושב. לא, אני חושב שאתה מבלבל עם משהו אחר, לא בלי. אתה בטוח? בטוח זה רק המוות, אבל כן. טוב, אז... תודה על העוגה ו... לא, זה שום דבר, באמת. דור, אם אתה באזור, אז תיכנס. מה שתרצה. 100%. ביי. להתראות. אני אוהב את הבחור הזה. מעריך. כי קצת מוזר, אבל... יש בו כוח. בסדר, תשמע, ביקשו שלא תבוא לפה יותר. מה? אנחנו קצת רוצים, איך אומרים, לרענן את המקום, אז פשוט אנחנו צריכים חלק מהלקוחות. אתה מבין, לא? לא, אני לא מבין, מה? אתה מפוטר. יואו. מפוטר? כן, תראה, אם זה היה תלוי בנו, אבל זה פשוט, פשוט חלק מהלקוחות צריכים לצאת מפה. אבל למה אני? החלטה של ההנהלה. מה ההנהלה? איפה חיים? איפה בנץ? מה ההנהלה? שלומית, אני לא מבין, אני 7 שנים אני אוכל פה, מה זה? 7 שנים, אני... אני רוצה שתדע שבאמת באמת היית לקוח טוב, באמת. והיינו מאוד מאוד מרוצים ממך. מה זה? זה מוסקה. מוסקה! יואו, יואו, יואו. אלי, שיהיה לך בהצלחה, באמת. מוסקה. אני לא יודע מה להגיד. אלי. מה נשמע? מה העניינים? בסדר. שב, שב. אני מחפש את הנעמיים ואני בא לשבת. מה אתה מחפש? את הנעמיים. את הנעליים? השתגעת? תגיד לי, שאני אקנה נעליים שבשוק מוכרים נעמיים בחצי מחיר? אותו דבר, אבל חצי מחיר. אה? אין כמו בשוק. אני אומר לך, תראה מה קניתי פה. ויקיו, 3 ראשים, 300 שקל. זה חיקוי? לא יודע, כתוב ויקיו טייז. אתה חושב שזה חיקוי? חופשי חיקוי, מה? בתחנה המרכזית של בנגלדש לא היו מוכרים דבר כזה. למה אתה מדבר ככה? למה? אה? למה אתה מדבר שטויות? זה אחלה סחורה וזה לא כסף. תראה את זה. מה זה? זה חולדה. וכמה זה עולה החולדה הזה? עם כפנולים או עם רינרן? עם כפתורים. איזה כפתורים? כפתורים לוקחים לך $1,000,000. עם כפנולים, 1.20 שקל. מה אתה מדבר? ועם רינרן? אה? כמה עולה עם רינרן? לא יודע. הבאתי עודף משקל.
אני לא מאמין. איך? לא מאמין. הכל אני קונה בשוק, תאמין לי. את השולטן קפה, הארוג משקעות, השעום, את השיניים שלי אני מתקן בשוק. יש שם בחור אחד, עושה לך טיפול שורל, קטן חנסינה, ב-16 שקל 70. מה אתה אומר? והתמונות חופשי חיקוי, אה? מה זה? גוגן, ון גוך, מטיס. התמונות אורגינל. אומנות, אני לא מזייף. מה אתה מדבר? זה 300,000 דולר כזה דבר. בונה, זה מדהים. מה אתה רוצה להגיד לי? אתה מוציא 300,000 על יצירות כאלה וקונה לי חולדה עם רינרן? 300,000 דולר לפחות. לא משלם בדולרים אני. אלא מה? בדולאצ'י. אותו דבר כמו דולר, רק אני קונה את זה בשוק שחור ברבע מחיר. אין שום הבדל. דולרים מזויפים. לא, דולאצ'י מורגינל. מה אתה אומר? אני אומר, אין כמו בשוק. טוב, אני צריך לזוז. למה לך לזוז? יותר כדאי לך לזון. למה? לזון! פחות מאמץ בשרירים, פחות קשה, תראה איך אני זן מצד אחד לצד השני כמו רגדן. אה? איך אני זן? כל הכבוד, אני צריך לזוז. אתה רוצה לשתות משהו לפני שאתה זן? לא. וויסקי? לא. וויסקי? כוסי? וויסקי? וויסקי. יענו וויסקי עם קוף? וויסקי, היה וויסניק ברבע מחיר, לא נגעתי. בשתייה, לא צוחקים. לחיים. לחיים. וויסקי. וויסקי אורגינם, תשתה. אתה יודע מה, עזוב, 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 לא, לא, זה תחילת היום, עזוב, אני עושה עוד ג'וגינג, עזוב, לא, לא צריך. אתה חייב לזון. לזוז. להתראות. להתראות, אלי. כוס אם מובא מהבית, עוד לא תקנו את המעליל. אסטן! שלום. שלום. איך קוראים לך? ברוך. מבסוט? תודה לאל. מה אתה עושה? ובכן, אני לוקח נייר אחד פרגמנט ומסתכל שזה לא שניים. וזהו? כן. אחר כך? אחר כך הוא. יופי. שלום. שלום. איך קוראים לך? ברוך. מבסוט? תודה לאל. מה אתה עושה? אני לוקח את התפוז, אני מנקה אותו טוב טוב, ושם אותו על הנייר. וזהו? כן. מה אחר כך? אחר כך הוא. אחר. שלום. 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 איך קוראים לך? ברוך. מבסוט? תודה לאל. מה אתה עושה? אני בודק שהכל נקי נקי. ואחר כך אני עוטף. וזהו? כן. ואחר כך? אחר כך הוא. יופי. שלום. שלום. איך קוראים לך? ברוך. מבסוט? תודה לאל. מה אתה עושה? אני רואה שהכל בסדר. זהו. זהו. מה אחר כך? אחר כך הוא. הוא חולה. אוקיי, אנחנו נמשיך. איך קוראים לך? אני ברוך. מה אתה עושה? אני שר החקלאות. זהו. כן. מבסוט. תודה לאל. אחר כך. אחר כך הוא. יורי.